Ali não havia grande legal. Aí tudo fácil, não é, Adam? É, me engano, só ficar no ponto. É, exato. איפה הייתה הופעה? במנורה? כן. אז אנו, הייתי סרטים? הופעה, הופעה. ומנצח המקצה גם לא מגיע שיר שמח. מרום זיו, אלילי, מחוות משמרת. אנחנו מאחלים גם לך מזל טוב לרגל, אחת שונה.